פרה-היסטוריה בטרקיה, משחר האנושות. ידוע שעוד לפני התקופה הנאוליתית, טרקיה הוכלסה באנשים. לפני כ-10,000 שנה, בגלל תנאי האקלים, החקלאים הראשונים מהמזרח הקרוב הגיעו לחבל הבלקן. כשראו שטחים מיוערים עצומים אלו, ושפע הנערות, הם גילו את המיקום האידיאלי לחקלאות ולגידול בעלי חיים. האנשים מתקופה זאת כבר הזינו את עצמם בצמחים ובבעלי חיים, גידלו אותם בעצמם, איבדו חרס באובניים וגרו במבנים פרימיטיביים ביישובים קטנים. המוזיאון בתים נאוליתיים בסטארה זגורה מספר על כך, בו מוצגים שני בתים מתקופת האבן החדשה יחד עם הציוד שלהם במלואו. שמורים תנורי יפייה ללחם, מתחנות ידניות וכלי חרס רבים. חלק מהם מדברים על פולחנים דתיים. בשל הבתים השמורים היטב והציוד העשיר באירופה, המוזיאון נכלל ב-100 האתרים התיירותיים הלאומיים. ב-1005 לפני הספירה, בני האדם הקדומים למדו לכרות ולאבד נחושת וזהב. הגברים עם כלי נשק עשויים ממתכת, הגנו על המשפחה מפולשים, וכלי העבודה מנחושת היו מצוינים לעיבוד האדמה. ליד סטארה זגורה נמצאים גם מכרות הנחושת העתיקים ביותר באירופה. בזכותם היבשת נכנסת לתקופה החלקוליתית. מוצרים עשויים מהמתכת, המופקת במכרות סטארה זגורה, מופצים בכל אירופה. היישוב ליד הכפר קרנובו הוכלס מעל ל-1900. הוא הדגם הסטרטיגרפי של אירופה. התל בקרנובו היה יישוב פרה-היסטורי ענק מהאלף השישי ועד לשני לפני הספירה. ישנן 7 שכבות סטרטיגרפיות, ובגלל הכלים והמטבעות שנמצאו, ארכיאולוגים ספורים שבמקום הייתה וילה של אריסטוקרט או תחנת דרך. כאן היה גם הבית האירופי הגדול ביותר מתקופת הברונזה המוקדמת. הוא הורכב מ3 חדרים עם שטח כולל של 216 קילומטר. במוזיאון ההיסטורי בסטארה זגורה מוצגת תערוכה קבועה פרה-היסטוריה. אורח החיים של בני האדם הפרה-היסטוריים מוצג עם חפצים מעניינים רבים, קרמיקה, פסלים מעצמות, קישוטים, כלי חרס פולחניים וציורים משוחזרים. כלי חרס שושנה צויר בצבע לבן. פסל שיש אנתרופומורפי, אומנות ייחודית של ציוויליזציה אחת עתיקה. אלפי שנים היו צריכים לעבור בפיתוח כישרונות, משק ורוחניות, כדי שתתגבש ציוויליזציה בעמק טרקיה. המצאת האובניים, גילוי הנחושת והזהב, היו קפיצות ענקיות בהתפתחות בני האדם. ולנו נחוץ רק יום אחד כדי לגלות את האוצר הזה השמור במוזיאונים.